ברוכים הבאים למרכז הלוגיסטי של ימה וקדמה. כאן אנחנו מקבלים את כל ההזמנות מסוכני השטח שלנו ואנחנו מוציאים אותם הלאה. ימה וקדמה זו חברה שמתמחה ביבוא ושיווק מוצרים יפנים אותנטיים מסורתיים. ימה וקדמה החליטה לפני מספר שנים שהיא תתמחה בשוק הסאקה שמגיע מיפן, ולשם כך אנחנו בעצם יצרנו צוות מקצועי, כוח אדם מקצועי, שהכשרנו אותו ביפן. אנחנו עושים את זה בצורה נכונה ומסורתית. אנחנו שומרים על כל התהליך כפי שנהוג ביפן. למעשה למדנו את התהליך מהעשייה של הסאקה, תוך כדי שימור הסאקה ועד הפצת הסאקה. אנחנו בעצם הבנו שהשמירה על הסאקה בטמפרטורה נכונה והשינוע של הסאקה בטמפרטורה נכונה וההסבר למסעדה או לבעל העסק על שמירה של הסאקה בטמפרטורה נכונה הוא גורם מכריע כך שהלקוח יצרוך אותו במצב האופטימלי שלו. יש כאן טמפרטורה מבוקרת כל הזמן למהלך כל ימות השנה שלא חורגת מעל 15 מעלות צלזיוס, וזה מבטיח איכות סאקה טובה למהלך כל השנה. יתרה מזאת, חברת ימה וקדמה דואגת לשנע את הסאקה לארץ בקונטיינרים מקוררים, כדי לא לחשוף את הסאקה לשינוי אקלים קיצוניים. אנחנו נמצאים במדינה יהודית, ובמדינה יהודית רוב רובה של האוכלוסייה צורכת מוצרים כשרים, ולכן על מנת לקדם בצורה נכונה וטובה את המוצרים, אנחנו דואגים שכל המוצרים שאנחנו משווקים יהיו בעלי סימני כשרות.